מי שיעזור כאן לגולסה, אז הוא עושה את זה לבד. עד עכשיו גולסה, עוד פעם אחת, יותר מדי. צעירי מנסה בעיטה לשער, פוגע רק בדשא. קטן מוריד את הכדור. והנה קטן, לוקח את זה, שם את זה בפנים! איזה שער של יניב קטן! ההגנה של ביתר התרשלה בהרחקה, ויניב קטן כובש את השער השלישי שלו העונה ומעלה את חיפה ל-1-0 כנגד תנועת המשחק, דקה 21. ההגנה נכשלת בהרחקה פעם אחת, ובפעם השנייה זה מגיע לקטן שמתחיל את הפריצה פנימה, עובר וגם יורה בימין, בלתי אפשרי לעצירה. טעות חמורה של דינו שקוורץ, הבלם של ביתר, שבמקום להרחיק מכל הבלגן הזה, מנסה לעצור כדור, להקפיץ מעליו. זה לא עובד בכדורגל ברמות האלה.